אם אנחנו נאמר מסכת יבמות דף קוף ח', ממשיכים עם הנושא של מיון, ונאמר כל מיני דברים מעניינים על זה. אז בעצם סיימנו עם המשנה, אולי נעשה סיכום קצר, ראינו שבעצם התחלנו עם איזו קטנה שצריכה למען, כושר סיוע אמא ואחיה לדעתה, רואים שהדעת שלה חשוב לעניין, ונראה את זה אולי לא באופן ישיר בהמשך, אבל אולי נראה משהו קשור במשנה הבאה. היא סיוע שלו לדעת האין הצריכה למען. אז ראינו רבי חנינה בן אנטיגנוס, שכל תינוקת שאינה יכולה לשמור קידושי האין הצריכה מיון, יש גיל מסוים, שלפני הגיל הזה היא אפילו לא צריכה מיון בטוח. Okay? גם העניין הזה, אנחנו נראה במשנה הבאה, שבעצם אם היא כל כך קטנה, ואז בעצם כדי להבין את הבסיס למשנה הבאה, הדברים של המשנה הבאה, להסביר טיפה, שבעצם אנחנו מניחים אם האח או האמא מסיעים אותה, היא בעצם, זה הוכחה שהיא נחשבת כבר, אנחנו מניחים, השילוב בין זה שהם מסיעים אותה, והיא נשארת בתוך הנישואים, זה שהיא מספיק גדולה, זה כאילו הם מסיעים גדולה, למרות שהיא לא גדולה. ברגע שהיא מראה שהיא קטנה מדי, שכן, או היא לא מסכימה, אז בעצם הם רואים את זה איכשהו שהיא קטנה מדי, ואז הם בעצם תוקף לנישואין שהם עשו. הנישואין צריכים להיות תוקף לזה שהיא תגדל ותסכים. אז אם היא לא תסכים, זאת אומרת, היא הייתה קטנה מדי כדי להשיא אותה. זה משהו קצת קשה להבין, אבל זה עומד בבסיס במיוחד למשנה הבאה. שבעצם שוב הם מסיעים אותה כשהיא קטנה, אבל זה בציפייה שהיא תסכים כשהיא גדולה, ואם היא עושה מיון, זה כאילו מעיד על כך שהיא הייתה צעירה מדי או משהו. אז יש כל העניין, כל הזמן עניין של אולי היא צעירה מדי, ולכן הם גם מזכירים כאן, שאם היא ממש צעירה מדי ולא מבינה מזה כלום, או לא מסכימה, אז אין לזה תוקף בכלל. רבי אליעזר אומר, אין מעשה קטנה כלום, אלא כמפותה, okay? ולכן בת ישראל לכהן לא תוכה בתחומה, בת כהן לישראל לא תוכה בתחומה, עכשיו כפי פשט משנה זה נשמע, היא לא נשואה בכלל, היא אפילו לא צריכה מיון, למרות שנראה בברייתא היום, הוא לא התכוון לכך שהיא לא צריכה מיון. הוא פשוט אומר, אין הלכות של נישואין, כאילו הם לא נישואין, אבל אם היא רוצה לצאת היא עדיין צריכה מיון. אז כאילו עד שהיא תגדל, היא לא נחשבת נשואה, אז כל הדברים, כן, כל ההנאה שיש לה מנישואין, או כל, אפילו אם זה לא הנאה, כן, זה שהיא יכולה לאכול תחומה, זה שהיא לא יכולה לאכול תחומה, כל הדברים של נישואין לא תקפים עדיין, עד שהיא תגדל, אוקיי? אבל חוץ מדבר קטן, שהיא עדיין צריכה למען, אוקיי? זה לא שהיא לא צריכה מיון בכלל, למרות שאולי היה אפשר להביא מפשט המשנה שכן. אבל אליעזר בן יעקב אומר, כל הקבע שהיא מן האיש, כאילו היא אשתו, כל הקבע שאין מן האיש, כאילו אין האשתו, לא בדיוק מובן, אמרתי שנחזור לזה עכשיו, בהמשך היום, ונבין מה המשפט הזה אומר. אז עכשיו בגמרא מתחילים, אמר רב יהודה, אנחנו ממש בסוף קוף זין עמוד ב', אמר רב יהודה ואמר אלה במנית איתנה, בראשונה, בהתחלה הם עכשיו מדברים על גט מיון, שוב, המילה גט זה שווה למילה שטר, אנחנו מדברים על שטר מיון, לא קשור לגט בכלל, אנחנו מדברים על שטר שכותבים, אלו שראו שהאישה עשתה מיון, כותבים שטר כדי שיהיה לה עדות שהיא עשתה מיון. אז בראשונה, בהתחלה, זה תמיד מתאר מצב שהשתנתה, בהתחלה היו כותבים גט מיון כך, לא ראיין הבא, זה מה שראינו אתמול, אני לא, אין לי שוקה אליך או שום רצון להיות איתך, ולא צוויין הבא, כן, ואין לא חפצה להיות יחד איתך, סוג של אותה מילה פעמיים, ולית אנה באיה לנצבה לי, ואני לא רוצה להיות נשואה לך. כיוון, דחזו, דנפש דיבורה, אבל אז אמרו רק, זה יותר מדי מלל כאן, אוקיי? יותר מדי מילים, ומה הבעיה ביותר מדי מילים? אמרי, את הליך לופה בגיטה, אנשים יחשבו, יתבלבלו בין זה לגט. ומה זה משנה? יש כמה אפשרויות להבין מה החשש, אולי יחשבו שרשי אומר שיכתבנו סופר בו בגט גירושין לגרש בו אישה. הוא חושב שהחשש, שאני אגיע לסופר לכתוב גט, והוא בטעות יכתוב את הלשון הזה. הוא יתבלבל ויחשוב שזה לשון גט. זה אפשרות אחת. או אולי שנדבר בין פרטים אחרים, בין גט למיון, כל מיני אפשריות, לא כזה חשוב, אבל בגלל שחששו שיחליפו בגט,
תקינו הכי, הם אמרו, בואו נכתוב משהו אחר, ביום פלוני מיינה פלונית בפלוני באנפנה. בפנינו, זה בעצם הדיינים או העדים כותבים, בפנינו, זה באנפנה, בפנינו, ביום זה וזה, האישה הזאת מיינה, וזהו. ואז זה די ברור שמדובר במיון ולא במשהו שיתבלבלו בין זה לגט. תנו רבנן, עכשיו ברייתא, איזו מיון? אמרה, אי אפשי בפלוני בעלי, אי אפשי בקידושין שגדשוני אחי ואימי. אוקיי? זה שתי אפשריות. היא פשוט אומרת, אני לא יכולה להיות נשואה לגבר הזה, כן, אני לא מעוניינת, כן, או לא רוצה את הקידושין שקידשו אותי האמא או האח. יתר, כן, אמר רבי יהודה, אפילו יושבת באפריון והולכת מבית אביה לבית בעלה, אפילו היא יושבת באפריון, זה הכיסא שהיו משווים את הקלה, והיא הולכת מבית אביה לבית בעלה, כאילו בדרך לנישואים עם הגבר הזה. ואמרה, אי אפשי בפלוני בעלי, והיא אומרת, אני לא יכולה להיות נשואה לו, זהו מיון. אז למרות שהמעשים של המראים שהיא מתכוונת להתחתן, אם היא אומרת מילים אלו, זה נחשב כמיון. יתר, כן, אמר רבי יהודה, אפילו היו אורחים מסובים בבית בעלה, והיא עומדת ומשקה עליהם. כן, בעצם להשקות אנשים, כן, להביא להם משקים, בתוך סעודת, שנראה כמו סעודת נישואים, ואמרה להם, יאפשי בפלוני בעלי, הרי הוא מיון. זה מספיק, פשוט אומרת, אני לא מעוניינת, כי אני באמצע מסיבת נישואים, ואומרת לכולם, אני לא רוצה להיות נשואה לגבר הזה. יתר, כן, לא רק זה, אוקיי, זה ממשיך וממשיך. אמר רבי יוסי ברבי יהודה, כאן זה יותר מעניין, אפילו שגרה בעלה אצלכם ואני להביא לו חפץ משלו. כי הבעל שולח אותה על משימה, לקנות חלב בחנות, נכנס על המקולת, והיא אומרת לבעל המקולת, ואמרה, אי אפשי בפלוני בעלי, די לי מהבעל שלי, כן? שזה יכול להישמע, כאילו אני מתעצבנת עליו, שהוא שלח אותי להיות השליחה שלו, כן, לקנות את החלב, אבל אין לך מיון גדול מזה. זה מיון, זה שהיא אומרת לכם, ואני, אני לא מעוניינת להיות נשואה לגבר הזה, זה מספיק. כי רואים עד כמה קלושים הנישואין האלו שהאבא, סליחה, שהאח או האמא, סיוע אותה, שבדבר כל כך קל כזה, אני חושבת שהם מגזימים קצת, כשהם אומרים, אין לך מיון גדול מזה, כי ברור שזה מיון, כן? הם פשוט באים ואומרים, למיון הזה יש תוקף כפי כל מיון. אז זה לא צריך אמירה, אי אפשי, כן? אני לא רוצה להיות נשואה לגבר הזה, כן? באופן פורמלי, אפילו יכולה להגיד את זה תוך כדי שיחה עם החם בני, וזה מספיק. רבי חנינה בן אנטוגינוס אומר, כל תינוקת וכו', כן? זה מה שראינו במשנה, כל תינוקת שאין יכולה לשמור קידושיה, אין הצריכה למיין, היא לא יכולה לשמור על, בוא נגיד, הטבעת שהיא קיבלה, או השטר שהיא קיבלה מקידושי, זה לא כלום, היא אפילו לא צריכה מיון. אמר רבי יהודה אמר שמורה הלכה כרבי חנינה בן אנטוגינוס, ובאמת פוסקים כמותו, אז המיון זה בעצם לאישה שהתחתנה בגיל יחסית, כאילו, בוגר, אבל אנחנו מדברים אולי על גיל 7, משהו כזה, לא גיל יותר מדי, אבל מתחת לגיל הזה, אין לזה חשיבות בכלל. תן, עוד ברייתא. קטנה שלא מיינה ועמדה ונישאת. משום, אוקיי, כאן, מה אם היא לא עשתה מיון, אבל היא התחתנה עם מישהו אחר? זה לא מיון, כן? היא בעצם, בזה שהיא מתחתנת עם מישהו אחר, זה מראה עד כמה היא לא רוצה להיות נשואה לגבר הזה. אז פתאום במקום אמירה, כאן מעשה יכולה לעבור מיון. וכך הוא אומר, משום רבי יהודה בן בתרא אמרו, נישואיה, הן הן מיוניה. גם, מה יכול להיות יותר מזה, מלהתחתן עם מישהו אחר, להראות שהיא בכלל לא הייתה מעוניינת להיות נשואה, לא. שם מתחילים כל מיני שאלות על האמירה הזאת של רבי יהודה בן בתרא. היא באה אליו, נתקדשה מהו, מה אני רק עשתה קידושין עם מישהו אחר, האם זה מספיק? אז תשמע, בואו נאמר מהמקור הזה, קטנה שלא מיינה, ועמדה ונתקדשה משום רבי יהודה בן בתרא אמרו, קידושיה הן הן מיוניה. לפי הברית השנייה, כן, זה אותו דבר. אם היא עושה קידושין עם מישהו אחר, או נישואין, שניהם יכולים לעקור את הנישואין הראשוני. עכשיו עוד שאלה, היא באה אליו, פליגי רבנן על יד רבי יהודה בן בתרא או לא? האם חכמים חוקים עליו, שאלה ראשונה, או לא? הוא אמר את זה, אולי כולם מסכימים. ואם תמצא לומר פליגי, אם הם חוקים, האם הם חוקים בקידושין, או אפילו בנישואין? האם הם יגידו, אם היא רק התקדשה לבעל השני, זה לא עובד, אבל נישואים כן עובד כמיון.
ואם תמצא לומר פליגי, אפילו בנישואים, ואפילו אם נגיד, שבשניהם הם חושבים, זה לא מיון, אפילו אם היא התחתנה מישהו אחר, כי היא לא עשתה פעולת מיון בעצם. אם נגיד שהם חוקים לגמרי, הלכה כמותו, אין הלכה כמותו, השאלה כפי מי פוסקים. והשאלה ממשיכות, ואם תמצא לומר הלכה כמותו, ואם נפסוק כרבי יהודה בן בטרה, אם אנחנו פוסקים כמותו בנישואין, או אפילו בקידושין, שוב אותם שאלות, כן? בואו נגיד שפוסקים כרבי יהודה בן בטרה, פוסקים כמותו לגמרי, או רק אם היא עשתה נישואין ולא קידושין. אולי קידושין זה לא מספיק. אז בואו נראה. תשמע, אמר רבי יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יהודה בן בטרה. מזה ששמואל פוסק כרבי יהודה בן בטרה, אנחנו יכולים להניח כמה דברים. הלכה מכלל דפליגי, כן? אז קודם כל הלכה כמותו, מזה אפשר להבין שכן, תנא כמה חוקים עליו, כי אחרת אין צורך לפסוק הלכה, וכנראה גם פוסקים כמותו לגמרי, כי אחרת היו עושים הבחנות רק בנישואים ולא בקידושים וכו'. למרות שפתרנו את כל השאלות ששאלנו, עקדתי בה לך, יש לי עוד שאלה. תהב הנסיבה מעיקרה או דלמה מקדשה? אנחנו אומרים שבעצם היא הייתה, כן? התקדשה על ידי האח או אמא, ואז היא התחתנה עם מישהו אחר, או התקדשה עם מישהו אחר, זה מיון לראשון. אבל, בוא נקרא לזה מיון קלושה, נכון? זה לא מיון חזק, כי היא לא אמרה את המילים, אי אפשי בבעלי זה, נכון? אז השאלה, האם זה יכול לעקור כל נישואין שהיה עם הבעל הראשון? או האם זה רק אם היא רק הייתה מקודשת לו, אבל לא נשואה לו. אולי רבי יהודה בן בטרה יגיד, זה, המיון הזה לא מספיק חזק בכדי לעקור נישואין ממש, אולי רק קידושין. אז זה בדיוק השאלה, כן, עוד דלמה מקדשה. אז תשמע, דקלטי דאבדן אימהו, זוכרים את אבדן, שהוא בעצם נכנס עם הסכסוך הזה, כן, ואז בעצם הוא קיבל בסוף הסיפור, הוא בעצם אמרו עליו ששתי קלותיו עשו מיון, נראה איזה שתי קלותיו ובוא נראה. קלטי דאבדן אימהו, הם מרדו נגד הבעלים שלהם. שדה רבי זוגי דרבנן למדבקינו, רבי שלח זוג חכמים לבדוק את המצב, אמרו להו נשי, נשים אמרו לקלות שלהם, חזו גברי חודקאתם. אתם רואים, כאילו, אנחנו רואים את הבעלים שלכם שבאים. אמרי להו, אז הנשים, הקלות של, של אבדן, שהיו כנראה נשואות להם, כי קוראים להם בעלים שלהם, נהווה גברי חודיתכו, הם יכולים להיות הגברים של, הבעלים שלכם. כלומר, זה סוג של מיון, נכון? אמר רבי, אין לך מיון גדול מזה. כי מה שהם אמרו, שהבעלים שלנו יכולים להיות הבעלים שלכם, זה מיון. עכשיו, מה רוצים לומר מכאן? מה אליו דהב הנסיבה? זה נשמע שהם היו נישואים, כי קראו להם הגברים שלכם, זה נשמע הבעלים שלכם, שבדרך כלל אומרים אחרי נישואים. ואז הביאו את זה כדי להוכיח שאפילו אם היו נישואים מיון כזה, שלא בדיוק מיון במפורש, מיון קלוש כזה עובד, אבל אומרים לא אי אפשר להוכיח את זה, לא דהב מכאן שקידוש. יכול להיות שהם רק היו מקודשים ועדיין אומרים להם, קוראים להם הגברים שלה, זה לא מוכיח כלום. אז ניסו להביא את זה, לא הוכיח בדיוק, אבל אומרים בסופו של דבר, הלכה כרבי יהודה בן בטרה, אפילו בנישואין דקמה. אפילו אם הייתה ממש נשואה לבעל הראשון, לא רק קידושין, אלא בנישואין, הרי עדיין אפשר לעקור את הנישואין, על ידי מיון קלוש כזה, או שהיא מתקדשת למישהו אחר, או שהיא נשואה למישהו אחר, או שהיא אומרת משפט כזה, הבעלים שלכם, שלנו יכולים להיות שלכם, כאילו איזשהו משפט שמראה שהם לא מעוניינות להיות נשואים. מאוד מעניין, כל העניין של המיון הזה, שזה סתם איזשהו דרך שהם מראות שהם לא רוצות להיות נשואים להם, זה מספיק. אוקיי? זה מראה עד כמה חלש הקידוש, כאילו חלשים, הקידושים או הנשואים, שהאח או האמא עושים, כן? כי שוב, זה רק תקף בעצם בתנאי, שהיא תדע ותרצה להיות חלק מהנישואים. זה כל העניין כאן. בואו נמשיך בחלקים השונים של המשנה שראינו. רבי אליעזר אומר, זה מה שראינו מקודם, שהוא אומר בעצם, אין מעשה קטנה כלום, אלא היא גרה עמו חיי נישואים, אבל יותר כדין מפותה,
הם לא נשואים ממש, אוקיי? זה כאילו גבר ואישה שוכבים יחד, כי הם מקיימים יחסים מחוץ לנישואים, כי הם לא ממש נישואים, אין דיני נישואים, חוץ מזה שכפי שאמרתי לכם, נראה שהיא עדיין אבל צריכה מיון. אז אמר רב יהודה אמר שמואל, חוזרה אני על כל צדדי חכמים ולא מצאתי אדם שישווה מידותיו בקטנה כרב אליעזר. שעשה רב אליעזר כמטיילת אמו בחצר, ועומדת מחיקו וטובלת, ואוכלת בתחומה לערב. הוא אומר משהו מעניין במשפט הזה, זה משפט בוא נגיד יצירתי קצת. הוא אומר, הוא באמת היה עקבי בדברים שלו, במקום לראות אותה כחלק בדברים מסוימים נשואה לו, בדברים אחרים לא בדיוק נשואה לו, הוא אומר, אם האח או האמא עשו את הקידושים בעדה, בשבילה, והיא עדיין קטנה, הרי היא לא נשואה בכלל. זה כאילו הם מטיילים בחצר, זאת אומרת, הם לא נשואים, והיא עומדת מחיקו, כאילו, זאת אומרת, הם מקיימים יחסים. היא עומדת, תובלת מהשכבת זרע שהייתה, והיא יכולה לאכול תחומה בערב, כן, אם היא בת כהן, ונשואה עכשיו, נשואה, בוא נגיד, לא בדיוק נשואה, למי שלא כהן, יכולה לעמוד מהתפילה שהייתה ביחסים עם הלכאורה בעל שלה, והיא יכולה עכשיו לאכול בתחומה, כי היא בעצם נחשבת כבת כהן ולא כאישה נשואה. אוקיי? Okay? אז זה הוא אומר, וואו, הוא ממש עקבי, כי הוא ממש לא רואה אותה כנשואה בכלל. תני, רב אליעזר אומר, עכשיו ברייתא לגבי רב אליעזר, אין מעשה קטנה כלום, ואין בעלה זכאי, וכאן הוא גם רשימה של דברים שהם לא נחשבים נשואים. הוא לא זכאי לא במציאתיים, היא מוצאת משהו, הוא לא מקבל את זה, כבר דיברנו על כל הדברים האלו בעבר, לא במעשה ידיה, הוא לא מקבל את הכסף שהיא מרוויחה, ולא בהפרת נדריה, הוא לא יכול להפר נדריה, כי שוב הם לא נחשבים נשואים, ואין היורשה, הוא מקבל את היורשה, אין מתאמה לה, אם הוא כהן הוא לא יכול להתאמה לה, כללו של דבר, אינה כאשתו לכל דבר, אלא שצריכה מיון, חוץ מזה שהיא צריכה מיון, אבל יותר מזה לא. רבי יהושע אומר, בדיוק ההפך, בעלה זכאי במציאתה ובמעשה ידיה ובעברה נדרה, וירושה ומתאמה לה, כלל של דבר הרי כי אשתו לכל דבר. הוא רואה שאשתו לכל דבר, בדיוק ההפך. אלא, חוץ מדבר אחד, אלא שהיא יוצאה במיון, אז הם בדיוק הפוכים. אחד אומר, היא לא אשתו בכלל, אבל צריכה מיון. השני אומר, היא בעצם, השני אומר, היא בעצם נשואה לו, רק שאפשר לצאת מזה בקלות, בלי גט, אלא במיון, אוקיי? אז זה, אז יש משהו קצת מוזר, ובואו נראה. אמר רבי, נראים דברי רבי אליעזר מדברי רבי יהושע, שרבי אליעזר השווה מידותיו, או השווה מידותיו בקטנה, ורבי יהושע חילק. הוא אומר עכשיו, משהו קצת מוזר, כי בעצם אמרנו, הם בדיוק שווים, אבל הפוכים, אוקיי? וזה מאוד דומה למה שאמרנו בהתחלה, שרב יהודה אמר בשם שמואל, חזרה אני לרקוד צדי חכמים, ולא מצאתי אדם שישווה מיתותה בקטנה כרבי אליעזר. אז גם שמואל אמר את זה, וגם רבי אמר את זה לפניו, שבעצם הוא עקבי, ורבי יהושע לא עקבי. עכשיו הגמרא לא מבינה למה. מה החלק? אי אשתו היא תיבאי גט. הם אומרים, כי רבי יהושע, אם הוא באמת ראה אותו, כי, אותה כאשתו, הרי צריכה גט, והוא לא צריך גט. אבל אומרים, רבי אליעזר נמי, אי לאו אשתו היא, מי הוא נמי לא תיבאי. אבל בצד השני, גם רבי אליעזר לא 100% עקבי, כי הוא טען שהיא עדיין צריכה מיון, למרות שהיא לא נשואה. אז בעצם זה שני צדדים של אותו מטבע. אז מה אומרים? מי הוא נמי לא תיבאי, באמת היא לא צריכה מיון לפי רבי אליעזר. כלומר, לרבי יהושע, היא באמת יכולה לצאת עם מיון, למרות שהיא הייתה בעצם נשואה לו כאשתו לכל דבר. זה לא בדיוק עקבי. לרבי אליעזר, היא באמת לא צריכה מיון. מה הבעיה? אלא בכדיתי פה, זה פשוט לא נראה טוב, משום הנראות, שהיא הייתה טכנית, נראית כנשואה למישהו, ויוצאת בלי כלום. אז מצריכים מיון, אבל יותר בשביל הנראות, ולא מעיקר הדין, ולכן באמת רבי אליעזר יותר עקבי. רבי אליעזר בן יעקב אומר, זה המשפט שלא הבנו בכלל, אז עכשיו נעבור על זה. נתחיל מהחלק הראשון, כל עקבה שהוא מן האיש, כאילו היא אשתו. אם העקבה לא מהאיש, היא לא נחשבת לאשתו. אז מה זה אומר? איך היא דמי עקבה שהוא מן האיש, ועקבה שאין מן האיש? אמר רב יהודה אמר שמואל, תבעו על הנשא ואמרה, מחמת פלוני בעלי. יש כמה דעות שונות איך לקרוא את זה, אני אקרא את זה כפי קריאה מסוים, דבר שתדעו, יש
כל מיני דעות כאן, כי זה קצת קשה להבין. אוקיי, מישהו רוצה להתחתן איתה, והיא אומרת, אני לא יכולה להתחתן איתך בגלל שאני נשואה למישהו אחר. אם היא אומרת זה, זוהי הקבע שהיא מן האיש. זה הקבע מן האיש. זאת אומרת, היא מעוקבת מלהתחתן למישהו, כי היא טוענת לו, אני נשואה למישהו, אז היא נחשבת באמת כאשתו. אבל מחמת בני אדם שאינם מעוגנים, אם בוא נגיד, שוב, אנחנו מדברים על מצב שהיא נשואה על ידי האח והאימא למישהו, מישהו אחר רוצה להתחתן איתה, והיא אומרת, סליחה, אני לא יכולה, כי אני נשואה לו. אז היא נחשבת כאשתו, כי היא בעצם עשתה הפוך ממיון, היא בעצם מודה לכך שהיא נשואה. אבל אם היא אומרת, כי היא כבר התחדשה או התחתנה, כן, בתור קטנה, עם הגבר הזה על ידי אחיה או אמא. ואז מישהו אחר רוצה להתחתן איתה, והיא אומרת לו, אני לא אתחתן איתך, משום שמחמת בני אדם שאינם מוגנים, כאילו מציעים לה נישואין, היא אומרת, הוא לא מתאים לי. עכשיו, אם היא אומרת, הוא לא מתאים לי, במקום להגיד, אני נשואה למישהו אחר, הרי זה כמו מיון, וזה החלק השני של המשפט, זוהי הקבע שאין המן האיש. היא מעוקבת מלהתחתן עם מישהו אחר, לא בגלל שהיא טוענת שהיא נשואה, זה נחשב מיון, ואז היא לא כאשתו בעצם. אביי ברבן, ברב חנינא ברבן דאמרי תחוויו, הם אומרים לא, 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 זה משהו אחר. נתן לגט, זוהי הקבע שהיא מן האיש. והוא אסור בקרובותיה, והיא אסורה בקרובה, והוא פסלה מן הכהונה. מי ענה בו, זוהי הקבע שאין מן האיש. והוא מתר בקרובותיה, והיא מתר בקרובה, ולא פסלה מן הכהונה. זה פירוש אחר לגמרי. מה זה הקבע מן האיש, הקבע מן האישה? מי שבר את הנישואין? אם גבר נותן גט לאשתו, אז בעצם הוא שבר את הנישואין. זה נקרא הקבע מן האיש. ואז הרי יש כאשתו לכל דבר, זה אומר, הם, כי לא אשתו, כי הוא נתן לגט, אבל זה מעיל לכך שהיא הייתה אשתו, כי הוא זה ששבר את הנישואין על ידי גט, אז זה אומר שהיא גרושה לכל ההלכות, הוא אסור בקרובותיה, היא אסור בקרוביו וכו'. אבל מי הוא נובע בדרך אחרת? אם העקבה באה מהאישה, שהיא זאת שיוזמת את המיון, הרי אז היא בעצם עוקרת את הנישואין מההתחלה, ואז היא לא אסורה לקרוביו, והוא לא אסור לקרובותיה, כי זה כאילו הפקעת הנישואין מההתחלה. ואז זה כאילו לא יהיו נישואין בכלל. זה פירוש אחר לגמרי, שזה מראה גם, כן, לכל אלו שאומרים מה בגט, אין לאישה מקום, דווקא במיון היא זאת שיוזמת, וכאן הם מדגישים את זה. עכשיו, מה הבעיה בלהגיד שזה פירוש המשפט האחרון הזה של המשנה? אתם לא יודעות את זה, אבל הקטן אל הקמן, תחילת המשנה הבאה שנקרא בעוד דקה בפנים, ונגיע למשנה, אבל נקרא את זה עכשיו כאן כשמצטטים, הממענת באיש, אם היא עושה מיון, הוא מותר בקרובותיה והיא מותרת בקרובה, ולא פסלה מן הכהונה, זאת אומרת, היא לא נחשבת גרושה, כן? ונתן לגט, הוא אסור בקרובותיה, היא אסורה בקרובה ופסלה מן הכהונה. אז אם המשפט האחרון של המשנה האחרונה, זה גם המשפט הבאה, במשנה הבאה, זה לא הגיוני. אם זה כבר כתוב בסוף המשנה הקודמת, למה זה כתוב במשנה הבאה? אז זה כבר אומר, לא, זה לא קושי, פירוש כמפרש. המשנה הבאה באה לפרש את המשפט הזה. כן, למרות שבגמרא, כששמו את זה, עשו את ה... כן, פיצלו בדיוק, כן, עשו את ההפסקה במשנה בדיוק במקום הזה, שזה נראה קצת מוזר, אבל לפי הפירוש הזה, זה בעצם המשך של המשנה הקודמת, וזה בא לפרש. ובזה נתחיל עכשיו. הממענת באיש. הוא מותר בקרובותיה, היא מותר בקרובה, אבל לא פסלה מן הכהונה, היא לא נחשבת קרושה, כי שוב, היא עוקרת את הנישואין כאילו הם לא היו. אבל נתן לגט, הוא אסור בקרובותיה, היא אסורה בקרובה, ופסלה מן הכהונה, ואז כן, נתינת גט, אפילו אם היא קטנה, שהסיעו אותה האח או האמא, עדיין, אם הוא נתן גט, הרי כל האיסורים נכנסים לתוקף. עכשיו נתחיל את החלק הקשה יותר בצורה, איך שנחשוב על זה, אני חושבת שהמשנה הזאת רואה את הדברים קצת איך שתיארתי אותם בתחילת השיעור, אני אחזור על זה ואולי תבינו, האמת היא קצת קשה לי להבין את זה מבחינה מבושטת, אוקיי, אני מודה, זה רעיון קצת מוזר, אבל בוא נתחיל את המשנה ואני מקווה שנבין את זה כמו שצריך. אם יש מצב, אנחנו עכשיו, הבסיס של המשך המשנה זה הדין של מחזיר גרושתו. מחזיר גרושתו, מישהו גרש אישה, היא מתחתנת עם מישהו אחר בינתיים, ואז רוצה לחזור, כן, ואז הוא מת, או גרש אותה, היא רוצה לחזור לבעל הראשון, היא לא יכולה, אוקיי?
זה דין פשוט. אם אנחנו מדברים עכשיו על צעירה, מישהי מתחת לגיל 12 וחצי, והאח או אמא הסיעו אותה, ונתן לה גט, והחזירה, כי זה בסדר, הבעל הראשון מגרש אותה, מחזיר אותה, ואז היא מיינה בו, כי היא עושה מיון, כשהם היו נישואים בפעם שנייה, אחרי שקיבלה גט, וניסית לאחר, עכשיו היא מתחתנת עם מישהו אחר. עכשיו, מה אנחנו אמרנו לגבי מיון? המיון עוקר את הנישואין הראשונים. אז זה כאילו היא לא הייתה נשואה לבעל הראשון, למרות שהוא נתן לגט, אז זה די מסובה. הוא גם נתן גט, שאמרנו לפני כמה דקות, זה אומר שהם כן היו נשואים. עם העקבה מן האיש, כן, אבל עם העקבה מן האישה, זה מיון, זה כאילו לא היו נשואים בכלל. אז כאן יש גם וגם, אז איך אנחנו דנים בזה? וחשוב הסדר. אם המיון בא בפעם השנייה, אז הרי מה אנחנו אומרים, אם היא ניסה לאחר ונתעלמה לה, או נתגרשה, מותרת לחזור. היא יכולה לחזור לבעל הראשון, כי בעצם במיון, okay, וכאן הנקודה שלא כתובה במפורש כאן, ברש"י מסביר את זה, בואו נראה ברש"י מותרת לחזור לו, אף אגב, אם לא החזירה, ניסה לאחר מתוך הגירושים ונתעלמה לה, אסורה לה, לא, לא, אני לא רציתי לקרוא את זה, רק שנייה, כן, ארבע שורות מלמטה. כי החזירה ומיינה בו, אתם מיון וגלה עלה דקטנה היא ובטלוה לגיטה. בעצם, כאן הם אומרים, זה שהיא עשתה מיון בשלב מאוחר יותר, זה מעיד על כך, וכאן החלק הקשה להבין קצת, אמרתי בהתחלה שכשהאח ואמא מסיעים אותה, הרי הסיבה שיש לזה תוקף בכלל, זה בגלל שאנחנו נניח כשהיא תגדל היא תרצה, כן? אז זה כאילו נישואין לגדול, זה הקפיצה שצריכים לעשות. זה כאילו היא גדולה עכשיו, אם היא עושה מיון, זה בעצם משקף את זה שהיא לא הייתה גדולה, ולא הייתה מוכנה לנישואין. אז בגלל שלמרות שזה שלב שני שהיא עשתה מיון, והיה גט לפני זה, לא משנה. המיון בעצמו מראה שהיא הייתה קטנה מההתחלה, ולא הייתה ראויה לנישואין בכלל. זה החלק הקצת קשה להבין למה זה בדיוק. למה חייבים להגיד את זה. אבל כך מפרש רש"י את כל הסוגיה שלנו, זה מאוד חשוב בבסיס, לכל מה שנאמר בהמשך היום, שהרעיון כאן, גלה עלה דקטנאי ובטלו, okay? שהיא הייתה קטנה מלכתחילה, ולא הייתה מוכנה לנישואים בכלל, כאן איתה. Okay? כאן במקרה שלנו זה קצת פשוט, כי היא עשתה מיון לאותו גבר, ובכך הפקיע את הכל מההתחלה. אבל נתן לגט, סליחה, מיינה בו, אם המיון קרה בשלב הראשוני, ואז החזירה, הוא החזיר אותה להיות אשתו, ונתן לה גט, ואז בא הגט, וניסה לאחר ונתאר מלא ומתרשה, אסורה לחזור. אז אנחנו לא מפקיעים, כי המיון קרה בשלב הראשוני, אחר כך היה נישואין עם גט, אז כבר אפשר להגיד שאולי היא הייתה גדולה כבר בנישואין האלו, וזה לא מתבטא. זה הכלל. גט אחר מיון אסורה לחזור בו, מיון אחר גט מותרת לחזור בו. אם המיון היה בחלק האחרון, זה בסדר, אם הגט היה בחלק האחרון, זה לא בסדר, זאת אומרת, הנישואין היו תקפים. אם כן, אם היא הייתה עם מישהו אחר באמצע, היא לא יכולה לחזור לבעל הראשון. זה בסדר. עכשיו מסבכים את הדברים קצת יותר, והגמרא תביא קושי על זה אישה. הממענת באיש, וניסית לאחר, וגירשה. לאחר ומיינה בו, לאחר וגרשה, ויש אפילו גרסאה, ולאחר ומיינה בו. Okay, זאת אומרת, היו לה חמישה נישואים, אוקיי? Okay? ממענת בו, נקרא להם ראובן, שמעון, לוי, זה יהיה יותר קל. אוקיי? Okay? היא מיינה, כן, אז שוב, ממענת בראובן, אז ניסית לשמעון, גרשה, שמעון גרש אותה, אז ניסית ללוי, כן, נניח שהם לא אחים, ניסית ללוי, מיינה בו, היא עשתה מיון ללוי, אוקיי, אז מיון לרובן, מיון ללוי, גט עם שמעון, לאחר, עכשיו ליהודה, וגרשה, והוא גרש אותה, אוקיי, ואולי אפילו לאחר, אוקיי, ועשתה מיון. אז עכשיו זה הכלל, כל שיוצא ממנו בגט, אסורה לחזור, במיון מותרת לחזור. כאן יוצא משהו מוזר. כל האנשים שהיא עשתה בהם מיון, 1, 3 ו-5 בעצם, היא יכולה לחזור להם. זאת אומרת, הנישואים שלהם לא היו בתוקף בכלל. אבל מי שנתנה לה גט, היא נחשבת כאילו היא הייתה נשואה לו, ולא יכולה לחזור. עכשיו, בהיגיון שלנו הפשוט זה נראה מאוד הגיוני.
הרי המיון מפקיע את הנישואין של אותו בעל. אבל לפי ההבנה של הרשע של המשנה, ושוב זה לפי מה שראינו ברשי, ברגע שהיא עושה מיון, היא מראה שהיא לא היה מספיק גדולה. אז אם היא עושה מיון עם הבעל השלישי כאן, זה אמור לעקור גם את הנישואין שהיו קודמים. כי בעצם זה מראה שהיא לא הייתה מספיק גדולה, כאילו אין מעשה קטנה כלום, היא לא הייתה מספיק גדולה להיות נשואה לו. ואם היא מיינה בחמישית, אז גם ברביעית, אוקיי? בחמישי, אז גם ברביעי לא. אז זה ההיגיון ששוב, קצת קשה להבין, אבל הבסיס זה הם יתחילו להקשור. גמרא אומרת, אמה אתם מיון ומבטל גט. כי מהחלק הראשון רואים שהמיון בא ומבטל גט, כפי שאמרנו, בגלל שזה מראה שמעשה קטנה אין הכלום. אז למרות שגט עם זה עומד בפני עצמו, והיא הייתה קטנה והוא גרש אותה, הרי הוא נחשב נשוא אליו והוא אסור בקרובתיה, היא אסורה בקרובה. אבל ברגע שיש מיון אחרי גט, זה עוקר גם את מתי שהם היו נשואים עם גט. זה בחלק הראשון, אבל הוא רימיני, זה סותר את החלק השני. הממענת באיש וניסה להחיר בגרשה, להחיר ומיינה בו, להחיר בגרשה. זה הכלל. כל שיצאה ממנו בגט אסורה לחזור לו, ומיון מותר לחזור לו. אמר, לא את מיון דחברי, הוא בת הגיטה דידי. כן, רואים שהמיון למישהו אחד לא מבטל את הגט של מישהו אחר. ששוב, לפי ההיגיון הדי פשוט, זה דווקא נראה מתאים. כאילו, כשהיא הייתה נשואה לו, ואז בסוף היא עשה מיון, לא משנה אם הוא גירש אותה באמצע או לא, היא מראה שאף פעם לא הייתה רוצה להיות נשואה לו. נשואה לו, אבל כשהיא הייתה נשואה למישהו אחר, זה דווקא הגיוני. היא לא יכולה לבטל קידושין של מישהו במיון של מישהו אחר. אבל ההיגיון של הגמרא זה לא ההיגיון הזה. ההיגיון של הגמרא, זה החלק שלי היה קשה כשהכנתי את הדף הזה להביא, ההיגיון זה מי שעושה מיון בעצם, זה משקף את זה, שהיא לא הייתה מספיק גדולה להיות נשואה מההתחלה. Okay? זה מה שצריך לקבל כאן כמובן מאליו. Okay? אז ככה. יש לנו שתי תשובות. אמר רב יהודה אמר שמואל, תברא, מי ששנה זו, לא שנה זו. זה דרך לפעמים לפתור סתירות בתוך משניות, להגיד, חלקו את המשנה לשתיים, תברא זה לשבור שין ותף מתחפים. חלק הראשון נאמר על ידי מישהו שחושב כל הרעיון הזה, שהמיון משקף את זה שהיא הייתה קטנה ולא ראויה לנישואים בכלל, ואם כן, כל נישואים לפני זה בטלים, אפילו אם זה מישהו אחר. והספר נאמר על ידי מישהו אחר. מישהו אחר בא ואומר, לא, אני חושב, אם היה גט, זה אומר, הקידושים תקפים, המיון לא עוקר למפרע כל דבר שהיה לפניו. Okay? רק את הנישואים האלו, כאילו הנישואים שאותם היא מיינה בו, זה בטל, אבל לא אם היה נישואים לפני זה. למה רב, הוא מי קושיה? מה? אפילו אין קושי. דילמה, מיון דידי, מבטל גט דידי, מיון דחברי לא מבטל גיטה דידי. מה שאנחנו היינו חושבים, כן? המיון שלו, המיון איתו, יכול לבטל כל נישואין שהיה איתו, אבל לא נישואין שהיה עם מישהו אחר, וזה הסיבה לספר. אבל מקשים עליו ואומרים, רגע, ומה ישנה מיון דחברי, דילמה, מבטל גיטה דידי? מה הסיבה שהמיון של ה... כאילו, למה תגידו שאחד, אוקיי, ושוב, ההיגיון זה לא ההיגיון שאני הייתי אומרת, הם אומרים, מה הסיבה שאם היא הייתה נשואה למישהו אחד, והוא נתן לגט, ועכשיו היא נשואה למישהו אחר, והיא עושה מיון, זה לא מבטל את הקידושין הראשונים, כנראה בגלל שאיידי דמקרת במרימזותיו וקריצותיו, אז המשבש ומה איתנה. אנחנו מודאגים, עכשיו היא נשואה, כן, למישהו אחר. אנחנו לא רוצים שהראשון יתחיל לעשות רמיזות וקריצות ותנסה לפתות אותה לחזור אליו. אז מיון דידי נמי לא לבטל גיטה דידי, תעדי דמקרה במריזותיו וקריצותיו, אז המשה ושומעי תלה. זה אמור להיות בעיה, כאילו הוא מניח שהסיבה שלא מאפשרים לו, זה משום סיבה צדדית. אנחנו רוצים למנוע מהבעל הזה להחזיר אותה, כי היא כבר מתחתנת עם מישהו אחר, והוא ינסה, הוא ינסה לגרום לה לעשות מיון, כי אם זה אישה נשואה והיא גדולה כבר, היא לא יכולה לצאת מנישואין, היא צריכה שהגבר יגרש אותה. כאן זה כל כך קל בשבילה, למה אין כי היא קטנה, וגם היא קטנה שהוא יכול לנצל אותה, אנחנו עושים פעולה מניעתית, לא מאפשרים לו, אנחנו לא רוצים שהוא ימשוך אותה אליו, והיא תמאן בבעלה הפיים. אבל זה בעיה גם במקרה הראשון של המשנה, גם במקרה השני של המשנה, כי בשני המקרים היא מתחתנת עם מישהו אחר בהמשך. אז אנחנו לא רוצים שהבעל הראשון ינסה להביא אותה אליו, עם הרמיזות ופריצות שלו. ולכן, כן, אז אומרים לו, יש הבדל.
זה לא בעיה ולא קושי למה שרב אמר. הכפר שיבשה ולא ישבשה. הרי במקרה של הרשע, היא כבר מיינה בו. היא כבר הרצה שהיא לא מעוניינת בו. אז אנחנו לא מדאגים שהקריצות שלו ורמיזות שלו ימשכו אותה. היא כבר עשתה מיום ואמרה, אני לא מעוניינת בגבר הזה. עכשיו, במקרה השני, הוא נתן לגט, ואז היא התחתה למישהו אחר ועשתה מיום, ועכשיו היא נשואה למישהו שלישי. אז הוא גרש אותה, היא לא עשתה מיום. אז אולי באמת, אם הוא יבוא חזרה וינסה למשוך אותה, אולי היא תימשך איתו. ולכן באמת, לפי רבה, יש לעשות הבחנה בין שני המקרים. ולכן הם בעצם אומרים, אבל זאת אומרת שאפילו אין קושי. אז בואו נדבר ממש על איפה הקושי. אלא אי קשיא, דחברי עד חברי קשיא. כן, וכאן נראה, המשפטים האלו הם מה שקשה. במשנה כתוב, מי ענה בו והחזירה, נתן לגט וניסה לאחר, כן, בחלק השני של החלק הראשון של המשנה. זה היה חשוב הסדר. אם המיון היה אחרי הגט, אז זה למפרע הקובטר. אם היה גט, אם היה מיון ואחר כך גט, היא נחשבת נשואה, ואז כשהיא נשואה למישהו אחר, כן, אי אפשר, כאילו הוא לא יכול להחזיר אותה הראשון. אז כאן בא הקושי. מיינה או החזירה בו והחזירה, ונתן לגט, וניסה לאחר ונתאמה לא נתגרשה, אסורה לחזור בו. עכשיו, תאמה, די נתאמה לא נתגרשה, המיינה מותרת לחזור לו. זה נשמע שאם היא מיינה בבעל השני, הרי היא כן יכולה לחזור, רק אם היא נתאמה לא נתגרשה, אבל אם היא מיינה, היא בעצם מפקיעה את הניסוי, כן, והיא יכולה לחזור, כי זה כאילו היא לא הייתה נשואה למישהו. מעט מיון דחברי, מבט הרגית הדידי. זה בעצם מראה שהמיון של מישהו אחר יכול לעקור את הגט שלה, ובעצם כן לאפשר לה לחזור לראשון. ורמינו, הממענת באיש וניסה לאחר וגרשה לאחר ומיינה בו, זה הכלל. כל שעשה ממנו גט, אסורה לחזור בו, מיון מותרת לחזור לו, מעט מיון דחברי, ומבט הרגית הדידי. כאילו באחד, המיון של אחד כן מבטל את הגט של השני, באחד, המיון לא מבטל. אז איך עושים? אז כמו מקודם, אמר רבי אלעזר, תעבור מי ששנה זו, לא שנה זו, אפשר לפצל. אולה אמר, כגון ששרשה בגיטים. אומרים, הסיפה של המשנה כאן שלא אפשרה, למה הם לא אפשרו? עכשיו אנחנו חוזרים לעניין שמעשה קטנה, האם זה כלום, האם זה לא כלום. בדרך כלל אומרים שאם היא מענת, הרי זה מעיר על כך שהיא קטנה מדי, וכל מה שהיה מקודם זה בסדר. אבל כאן אומרים, רגע, זה תלוי. החלק האחרון במשנה ששרשה בגיטים, היא כבר קיבלה גט כמה פעמים. דמחזיה כגדולה. בגלל שהיא קיבלה גט כמה פעמים, זה כבר מעיר על כך שהיא גדולה. כלומר, מעשים, כן, אם יש כמה מעשים של גט, זה כבר עוקר את זה שאי אפשר כבר להגיד שהיא קטנה. וזה דרך אחרת לפתור את הבעיה. עכשיו רוצים לדעת מה התנה. מי התנה שאומר את זה? אמר רב יהודה אמר רב, מה ידכתיב ממנו בכסף שתינו, אצלנו במחיר יבואו? אין זה נבואה, פורנות, שיבוא מצב שתצטרכו לשלם בעד תורה וכזה. בשעת סכנה נתבקשה הלכה זו, כי הייתה שעת סכנה מהרומאים, רצו לדעת מה הלכה, הרי שיצאה מראשון בגט, ומשני במיון, מהו שתחזור לראשון, האם מותר לה לחזור לבעל הראשון? שכרו אדם אחד בארבע מאות זוז, ושאלו את רבי עקיבא בבית הסורין, דווקא דיברנו לא מזמן על רבי עקיבא בבית הסורין, אז כאן שאלו אותו את השאלה, והיו צריכים להזכיר מישהו לבוא, להיכנס לבית הכלא, כן, לשאול אותו את השאלה, עלה להם הרבה כסף, זה הפסוק, ואסר את רבי יהודה בן בתרא בנציבים באסר, הם אסרו עליו לחזור לאשתו במצב הזה. ואמר רבי ישמעאל ברבי יוסי, לזו לא הוצרכו. לא, בטוח שאין בעיה. וכאן הוא אומר משהו מעניין. כאן המחלוקת בין התנאים דווקא לשאלה ששאלנו. לאיסור קרי תיתרתה, הרי האישה הזו, אישה רגילה שעושה מיון, היא הייתה אשת איש, ובמיון אנחנו מתירים לה, נכון? על ידי מיון קל, נכון? מתירים אשת איש לשוק, כי אומרים, את לא נשואה. וזה איסור קרי אשת איש. אז לאיסור לאו לא כל שכן, אז למחזיר גרושתו אתם תחמירו, כי במחזיר גרושתו זה סתם לאו, אין שום סיבה להחמיר. בטוח שהמיון שלה יכולה לעקור את הנישואין הראשונים, ואם כך היא יכולה לחזור לבעל הראשון, אפילו אם הייתה נשואה למישהו בינתיים. בעצם כאן רואים מחלוקת תנאים, האם אסור או מותר לחזור לגרושתו. ברם כך שאלו, הם אומרים, כן, אז בעצם זה כל כך פשוט לרבי שמעון בר יוסי, ולכן אומרים, כנראה השאלה הייתה אחרת.
הרי הייתה אשת אחי אמו, שהיא שנייה לו, כן, כנראה הייתה שאלה אחרת לגמרי, ובואו נראה את זה במצגת. אוקיי. עכשיו, יש לנו, אוקיי, רחל ויעקב יש להם בן יוסף, ליעקב עם לאה יש לו בן ראובן, אוקיי, אז יש להם אותו אבא, לא אותו, עם אותה אמא. ולאה יש לה אח אהרון, אוקיי? אז עכשיו, אהרון התחתן עם יעל, היא הייתה קטנה, אוקיי? הסיעו אותה אחי ואמא, או אמא. הרי הייתה אשת אחי אמו, עכשיו הקשר שלה לראובן, זה היא התחתנה עם הדוד שלו, זה אשת אחי אמו, שהיא שנייה לו. עכשיו זה אסור משום שניות, כי זה דרך האמא שלו, ולכן זה שנייה, זה אומר מדרבנן. הוא נשאה, אוקיי, עכשיו אהרון מת או גירש אותה משהו כזה, ועכשיו נשאה אחיו מאביו, עכשיו יוסף מתחתן עם היעל הזאת, הוא מת, ויוסף מת, מהו שתמען השתה ותאקרינו לנישואין כמה ותתייבן? האם יעל יכולה עכשיו לעשות מיון רטרואקטיבי עם אהרון, למרות שהוא עכשיו מת, אוקיי, כן? האם היא יכולה לעשות, כן, הוא צריך למות כאן בסיפור, לא גירושים, האם היא יכולה לעשות מיון, כאילו היא לא הייתה קרובת משפחה של ראובן, ובכך להתייבן עם ראובן, כי ליוסף אין קשר ליעל, נכון? חוץ מזה שהוא התחתן איתה. אז האם מאפשרים מיון? זה היה השאלה, מה? כן? אז אומרים, יש מיון לאחר מיטה במקום מצווה או לא? האם אומרים שאפשר לעשות מיון כדי לקיים מצווה? אחרי מיטה, או אי אפשר. אז אומרים, שחרו שני בני אדם בארבע מאות זוז, ובאו ושאלו את רבי עקיבא בבית הסורים ועשר, רבי יהודה בן בטר ונציבים ועשר, הם בעצם אומרים, מה שחשבנו ששאלו מקודם, זה לא מה ששאלו, זה השאלה ששאלו. אמר רבי יצחק בר אשן, ומודרה, אוקיי, וזה סוף העניין הזה. דבר אחרון, היום אמר רבי יצחק בר אשן, ומודה רב שמותר לאחיו של זה שנעשרה עליו. בגלל הקריצות ורמיזות, וזה כל החשש שלנו, כן, שהוא ירצה, וזו הסיבה שעשו עליו להחזיר גרושתו, אז אומרים, כשרב אסר, הוא מותר לאחיו של זה שנעשרה עליו. בעצם, היא לא יכולה לחזור לגרושתה, כאילו הם היו נשואים, אבל זה לא כאילו הם היו נשואים. היא רק אסורה לו בגלל שחוששים לקריצות ורמיזות, אבל היא מותרת לאחיו, כי באמת המיון עקר את הנישואים הראשונים, אפילו אם הוא נתן לגט באמצע. כי זה רק חשש משום הקריצות ורמיזות. אז אומרים, זה שרבי יצחק בר אשן אמר את זה, זה די פשוט. הוא ניהו דמכרת במריזותיו וקריצותיו, אבל אחיו לא. כן? אנחנו לא חוששים שהאח ינסה ולמשוך אותה מהזה. אז אומרים לו, מה עודתם על לגזור היה תוהי כמה שמונה? אולי היינו חושבים שאולי גוזרים על האח בגלל שגוזרים עליו. ואי כדאמרי, יש קטע שאומרים, אמר רבי יצחק בר אשן, כשם שאסורה לו, כך אסורה לאחים, הוא אמר בדיוק ההפך. כמו שהיא אסורה לו, גם אסורה לאחים, ואז הם שואלים, אבל אין מכרת בקריצותיהם ובמזונותיהם, מה הם קשורים לסיפור? זה רק כדי שהוא לא ימשוך אותה, וזה רק קשור אליו ולא לאחים. כסר האחים, עתו הוא. בגלל שהוא אסור, אז גזגור גם על האחים. אוקיי? ובזה סיימנו את הדף שלנו להיום, ונתחיל עם המשנה הבאה, שיעור מחר, שיהיה יום טוב לכולם.